אני רק אגיד מילה אחת, אני יש לי איזה סריטה, אני לפעמים יושב על הספה רגל על רגל ומדמיין דמיונות. אני אוהב לדמיין שאני ראש ממשלה, לא נראה לי זה יקרה, אבל חלומות טובים אני אוהב לדמיין. לאחרונה יש לי חלום, משתף אתכם, אני יושב ומדמיין לי שבימים האלה אין את ההרוגים, אין את השבויים, אין את הפצועים, וברגע שאני מזיז אותם מהמסך אני נשאר עם אולי החודש הכי משמח בחיים. אני אסביר לכם למה זה החודש הכי משמח בחיים מאז שאני נולדתי כבר יותר מ-40 שנה. כי הגענו לשלב, הגענו לנקודה שעם ישראל עולה קומה, עולה כיתה. אנחנו סוף סוף מבררים מי אנחנו. נולדנו לפני 75 שנה בילדה מחודשת, התבססנו, התחלנו לעבוד על הגוף שלנו, גדלנו, מתחיל שאלות זהות. מי אנחנו? מה אנחנו? מה אנחנו רוצים לעשות עם עצמנו? מה זה טוב? מה זה רע? מה זה רשעה? מה זה טומאה? ומה אנחנו באים לבשר? עוד דבר אנחנו מבררים בימים האלה, וזה דבר חשוב מאין כמוהו, הארץ שלנו. כל הארץ כולה, כולל עזה, כולל הלבנון, כל הארץ המובטחת. אנחנו נחזור בענק. גוש קטיף זה כזה קטן לעומת מה שאנחנו נגיע בעזרת השם. וכמו שאמרתי מקודם, בעזרת השם אנחנו לא פחות מהבירור על הארץ, בירור על זה שאנחנו מבשרים לעולם מה זה טוב וצדק ומוסר וערכים, ולכן אנחנו נשבית את הרוע ונמגר את החמאס ונמגר את האויבים ונשמיד את כולם בעזרת השם בקרוב במהרה בימינו.